אם הייתי נותן לך ברית חדשה בעברית, היית קורא? כן. באמת? למה לא? למה? אז הנה, יש לי פה. יש לי פה משהו. כתוב פה, ברית חדשה בעברית, זה הספר הראשון. כמובן זה הסיפור שלו, מה היה, מה מו... נכון. אבל כל מה שאמרת מקודם זה נכון. אז שמי אהרון, איך קוראים לך? משה? משה. נעים להכיר, משה? נעים להכיר אהרון. כן. אז אתה מאמין באלוהים? כן. גדלת ככה? כן. או שחזרת? לא, גדלתי. גדלת ככה. ואתה רב? או מה העסק? מה אתה עובד? אני, כן, מלמד. מלמד. וואלה, מה אתה מלמד? שחיטה. שחיטה? על תרנגולות וכאלה. תרנגולות, עופות, כן. וואו, זה מאוד מעניין. אני לא... אתה ממש מוזמן, לא בקיא אתה בזה. מוזמן. אני מוזמן לעבור, ומה? מוזמן, אני תגיד לי, אשחט, אתה תאכל. יש אין לי קשר בין זה ליום כיפור? ביום כיפור נוהגים לעשות כפרות. נכון. הפירוש, כאילו שמה שאנחנו עשינו וחטאנו, כמו שעושים לעוף, ככה היינו צריכים אנחנו לעבור. כן. אז כל זה, מה שעושים לעוף, צריכים לעשות לנו. בגלל זה יש כאלה נוהגים לעשות בערב יום כיפור את הכפרות עם התרנגולות. אוקיי. כמובן בתנ"ך יש הרבה, מדובר הרבה בקורבנות וכיפור, דברים כאלה. אז כמובן זה... אבל אין בית מקדש, אז מה... איך זה מסתדר? זכר לבית המקדש. אין לנו בית המקדש, יש לנו... יש לנו את הכותל. הכותל. כן. אז שמעת פעם על יהודים משיחים? כן. כמובן הם מאמינים בברית החדשה, גם מאמינים, בתנ"ך, כן. דברים כאלה. אז אני יהודי משיחי, אני גדלתי גם יהודי, הייתי בישיבה. יהודי. יהודי. אני עדיין יהודי, זה, אני לא... תדע לך, בוא אני אגיד לך משהו. אני גדלתי בארץ. כשיצאתי לחו"ל, הבנתי מה זה יהודי. למה? שמה אין אצלהם איך שהאדם נראה. ככה, יהודי, זה לא משנה איך. כן. אתה רואה, בן אדם בכלל לא נראה לך כמו... מה? I hid, אני יהודי. וואו. הייתי השנה בבולגריה. בשבת הלכתי שם. לימדת שם? לא. חזרתי מאיזה מקום, נתקעתי שם, הלכתי. פתאום בא אליי אחד רוסי. אמר לי, אני שמאלני. אמרתי, מה זה משנה מה אתה? אתה יהודי. כן, כן. כן, לא. מה דעתך לגבי הברית החדשה ונוצרים וכו'? יפה. ידוע אצלנו, אצל העם היהודי, שכאילו, לא יודע איך להגיד את זה, אבל הם אומרים שהוא בן של אלוקים. כן. נכון? אנחנו אומרים, אין בן לאלוקים. מה אם כתוב בפסוקים מסוימים בתנ"ך? אין פסוקים. אין פסוקים שממש מגדיר שיש בן לאלוקים. וגם ידוע, כתוב, בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם. כן. עכשיו, המשיח, הוא בא מבית דוד. כן. בית דוד זה משיח. עכשיו, אם אתה אומר שאין לו אמא, אז אין לו אבא, טעיתי, סליחה, אז מאיזה משפחה הוא? צריך שיהיה קשור למשפחת בית דוד. כן. כן, אבל הוא גדל בבית, כמו היום. אם אתה בעצם מגדל ילד, הוא הבן שלך. יפה. יש. הוא לא בן, אבל הוא לא בן שלי ממש. הוא לא בא ממני. הבנת מה אני מתכוון? הבנתי. אז לפי מה שאתה מאמין, אתה לא מאמין שישוע, או ישו, כמו שאומרים בזה, הוא יכל להיות המשיח. אני מסביר לך למה. כי דוד המלך, אם הוא היה מזרע דוד המלך, בסדר, אין בעיה. אבל בני ישראל למשפחותם לבית אבותם. האבא זה הממשיך שלנו. מה עם המושג הזה של סליחת חטאים וכל הנושא הזה? כי כמובן, לפי מה שאנחנו מאמינים, קראת בישעיהו נ"ג, הפרק, שם כאילו יש פרק מסוים שמסופר על בן אדם, מסופר שם על מישהו שבעצם ייקח את החטאים של ישראל על עצמו. על עצמו. המושג הזה, כאילו אפילו אנחנו מכירים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, נכון. המושג הזה שמשיח שיסבול עבור עמו. כתוב שהמשיח סובל בשביל עם ישראל, נכון. נכון. אז הנה, זה מה שאנחנו מאמינים, שהוא סבל. הוא סבל עבור עם ישראל. כמובן היום גם בית דוד, אנחנו אומרים, הנה, הוא לא יכול להיות מבית דוד. תשמע, מה שאני אוהב בברית החדשה, they're honest, איך אומרים? הם מקנים. הם אומרים את זה כמו שצריך, כן, הוא לא אבא שלו, אבל זה מה שקרה, מצד אמא שלו הוא ככה, אבל הם אמרו ככה, לפי כמובן מה שכתוב בתנ"ך, אנחנו מבינים שהחטאים של ישראל שמו עליו כמשיח. זה משהו, זה מאוד מעניין לחשוב, האם זה אפשרי? כי היום לא נדע אפילו מי זה בית דוד, איך נדע? וגם לא נדע מי זה המשיח. אף אחד לא יכול לדעת מי זה המשיח. אז זהו, בימים ההם אבל יכלנו לדעת. בוא אני אתן לך תשובה קצת, שתשמח לשמוע אותה. תמיד יש משיח. עכשיו, אתה יכול להגיד שזה הוא, אני יכול להגיד שזה מישהו אחר.
אבל סוף כל סוף המשיח, הוא נפטר, הוא מת, סוף כל סוף. אז מה, הוא יכול להגיד, כרגע הוא יכול להיות משיח? אז מה? כרגע הוא יכול להיות משיח? מי? מי שאתה אומר שהוא המשיח. אתה לא רוצה להגיד את השם שלו? לא נורא. לא משנה, אני יכול להגיד את השם, אין בעיה. כן. הבנת מה אני מתכוון? אני כן מאמין, כי אני חושב שהוא קם מן המתים לפי הכתובים. אז איפה הוא? התלמידים שלו ראו אותו, הרבה עדים ראו אותו בימים ההם. כמובן היום לא רואים אותו ככה, אבל כתוב שיחזור כמשיח בן דוד. לא מעניין? כן, אבל יש... אם הייתי נותן לך ברית חדשה בעברית, היית קורא? כן. באמת? למה לא? למה? אז הנה, יש לי פה. יש לי פה משהו. כתוב פה, ברית חדשה בעברית. כמובן זה הסיפור שלו, מה היה, מה היה. אבל כל מה שאמרת מקודם זה נכון. איך קוראים לך דרך אגב? משה. משה. אתה יודע שאח שלי קוראים לו משה. יאללה, משה. יהודים. לא משנה. לא. אומרים אצלנו, אפילו את הכובע ראיתי לפניך.